את המעבר, אנחנו תמיד אומרים שהשחקנים שלנו, אופה, אין נבדל. בואו נראה את זה עכשיו. מה יעשה עם זה רביבו? הוא עושה שער. חיים רביבו, חובש שער, יוצא מן הכלל, נגד אייאקס אמסטרדם לאחר שתי דקות וחצי. אלואיס ואן חאל לא מרוצה מההגנה שלו, שיצא למלכודת נבדל ונכנע למסירה גדולה של ברקוביץ'. עוד אני עוסק בפיתוח תיאוריות. הנה המסירה. מהזווית הזו נראה שהכדור יצא כאשר חיים רביבו היה מאחורי קו ההגנה. מכאן רביבו יודע לגמור את זה. יורם, זה שער בסגנון הולנדי. חיים לא נבהל מהשוער, לא מההגנה, כובש בקלות שער, כמו באימון טוב, אבל באמת היינו צריכים לבדוק טוב יותר ולראות האם אכן זה נבדל או לא. בואו נעצור את רגע המסירה. טוב, גם מכאן כמובן אי אפשר לדעת אם רביבו בנבדל. אני חושב שלא היה נבדל. אני הסתכלתי על הכוון ברגע המסירה, והכוון רץ עם ההתקפה. הכוון אכן רץ עם ההתקפה, ולנו אין את התמונה האידיאלית בשביל להחליט אם אכן היה או לא. פטריק קלייברד. כדור יפה מאוד, כדור מצוין. ועכשיו עוד אחד שער, ליטמנן. ההגנה של מכבי חיפה נשברה לחלוטין עכשיו להתקפה המשולבת הזו של ווטר וליטמנן. הנעת כדור אבסולוטית, תשמע יואב, אני מחפש השם, אני לא מוצא השם. איזה קהל יש להם דרך אגב? הכל כן, הם הביאו יציע שלם. אני חושב שיותר ממחצית מקבוצות הליגה הלאומית שלנו לא מביאות לחיפה יציע כזה. ותנועה פנטסטית בכדור, אחד מפרגן לשני. פעמיים, הוא יכול להליבות לשער. שער פתוח, מזיז לו עוד פעם. הנה בוא נראה את זה שוב, זה התחיל במסירה יפה מאוד של קלייברט. מסירה גדולה לווטר, הוא שם אותו לליטמנן, אבל שם הכדור נעדף פעם אחת, עוד מסירה אחת לרוחב כדי לתת לליטמנן את ההזדמנות לכבוש. משחק. הוא מצוין לברקוביץ'. שקרי כבר מתחיל בריצה שלו. מתי תבוא המסירה? היא באה לא טוב. עוד הזדמנות עכשיו. והלחסון לשטרית. השוער מוריד אותו והשופט ליטקוביץ' שורק. עוד 11 מטר. 4 דקות לסיום המשחק. אף אחד משחקני אייאקס לא ניגש להתווכח עם ליטקוביץ', גם כי לא מכובד וגם כי משחק רעים. זה בדרך כלל לא מקובל באירופה להתווכח, אבל בואו נראה את זה. יש ספק קל בליבי, מה אתה אומר, מר רוזן? יש יותר מספק, אבל היות ואמרנו כבר קודם, זה ייחרט כהישג של הירוקים, אז בואו נראה 2-1. כן, שטרית עושה את זה יפה. סגי קנדאורוב, השחקן שאיבד מהנקודה הלבנה, מכבי חיפה יכולה לעלות ליתרון וגם לנצח. וקנדאורוב אומר, יט. ככה בו בועטים הפנדל. אדון סרגי, זה כדור חלשה. הוא בא אל הכדור ככה עם הרבה ביטחון, מגלגל פס כזה, אתה יודע מה, ביום טוב גם אני יוצר. מה פירוש הנה הביתה? איפה אתה רואה ביתה? נכון. בגלם לעזור. ברקוביץ'. כן, אבל הבחור אמר, אני אעשה להם בלגן, והוא אכן עושה בלגן. שטרית נמצא בתנועה, מריץ את ההגנה של אייאקס. איזה כדור! חיים סילבאס! לא צריך פנדלים. חיים סילבאס בביתה על הרביבו. מכניע את פרדרים. ותוסף את הזמן. איזה שער גדול לחיים סילבאס, השחקן המחליף, ששולח כדור שאי אפשר לעצור. סילבאס אומר, מה אפשר להפסיד? יופי של בעיטה, השוער 5 מטר מחוץ לשער, הוא לא יכול לעצור את זה. הנה שוב, כדור אדיר של חיים סילבאס, חיפה 2, אייאקס 1. אתה לא שואל אותי אם הוא היה צריך לבעוט. הוא היה צריך לבעוט והוא בעט טוב, וכל מה שיפה בכדורגל אנחנו רואים בדקה הזאת. לואיס ואן חאל ואייאקס אמסטרדם על סף הפסד למכבי חיפה. ואומנם זה קורה, השופט שורק, המשחק מסתיים. איזה אושר על פניו של חיים סילבאס. שער ניצחון מול אייאקס אמסטרדם, אפילו שזה במשחק רעים. זה דבר שלא קורה בכל יום, אולי פעם אחת בקריירה.